שלום, בוקר טוב לכם. בוקר טוב שוב עם משכן הכנסת בירושלים. אלה כמה מהכותרות המרכזיות של הבוקר הזה. 19 מפגינים נעצרו, זגוגיות סניף בנק נופצו, מאות מפגינים חסמו רחובות וצמתים מרכזיים בתל אביב והתעמתו עם שוטרים. שוטרים גם נפצעו קל באירוע הזה. כל זה אחרי שיותר מ-10,000 בני אדם הפגינו אמש בחיקר רבין במחאה על המשבר הכלכלי ובדרישה להוציא לפועל מיד את התוכנית שתסייע לעצמאים ולשכירים שנקלעו לקשיים בעקבות המאבק בנגיף הקורונה. בהפגנה הגדולה ביותר מאז פרוץ המגפה לא נעמו מנהיגי הארגונים אלא רק עצמאים, בעלי עסקים, שכירים, מובטלים ונפגעים אחרים שטרם קיבלו את הסיוע הדרוש מהמדינה. עם סיום ההפגנה, כאמור, יצאו עשרות מפגינים בצעדה שבמסגרתה חסמו צירים בעיר. ובירושלים מאות מפגינים פרצו את המחסומים בצומת הרחובות ירמיהו ושמגר וברחוב מנוחת יצחק בעיר, במחאה על הסגר שהוטל על השכונות החרדיות רוממה וקריית בלז בשל העלייה בתחלואה. המפגינים חסמו את הכביש והשליחו את המחסומים שהוצבו במקום במסגרת הסגר. ולראשונה מאז פרוץ המגפה, נשיא ארצות הברית דונלד טראמפ נראה אותה מסכה. הנשיא עטה את כיסוי הפנים במהלך ביקור בבית חולים צבאי בפרברי וושינגטון. טראמפ ספג ביקורת רבה בעבר על התעקשותו שלא לשים מסכה, במיוחד על רגע ההתפשטות הגדולה של הנגיף בארצות הברית, שגבה עד כה את חייהם של 134 אלף בני אדם, והדביק כ3.2 מיליון בני אדם. בואו נראה. I think it's a great thing to wear a mask. I've never been against masks, but I do believe they have a time and a place. איתנו על קו הטלפון הפרופסור יונתן הלוי, נשיא המרכז הרפואי שערי צדק, שלום. בוקר טוב. כן, אנחנו רוצים בשאלה הראשונה, פרופסור הלוי, לשאול אותך לגבי הדבר שלדעתי הוא אחד מהנושאים המרכזיים. הרי אמש פורסם שלא הולכים לבדוק יותר את מי שנחשף לחולה מאומת, כל עוד אין לו סימפטומים. ובסופו של דבר, אולי הבדיקה כאן היא נחוצה, כי הרי גם אם לאיש אין סימפטומים, אתה לפחות יודע בבדיקה כזאת אם הוא מסוכן לאחרים, לא? כן. המטרה, כמו כל ניהול המשבר הזה, המילים ניהול סיכונים מתאימים לו. המטרה היא להכניס לבידוד כמה שפחות אנשים, בעיקר אם האנשים האלה, הסיכוי שהם נדבקו הוא מאוד קטן. חולה התסמיני, שאין לו תסמינים, ושנחשף לו מישהו אחר, הסיכוי שהוא חיובי מיד בימים הראשונים הוא מאוד, מאוד קטן. כי חולה התסמיני הוא אחד מהשניים, או שהוא בדרך לפתח תסמינים, ואז ייקח עוד 4-5 ימים עד שיהפוך חיובי, או שלעולם לא יפתח תסמינים, ואז הסיכוי שהוא לא יהיה חיובי מאוד גדול. אני לא יודע אם צריך לעקוב אחרי, זה קצת מורכב, והאמת היא שהנחיות החדשות הן הרבה יותר מורכבות מזה. הן גם מדברות על קיצור משך התקופה אחורה בחקירה אפידמיולוגית עם המגעים לכל חולה מאומת. אם זה חולה מאומת עם תסמינים, למשל, ההנחיות החדשות מדברות על זה שיבדקו רק מגעים שהתחילו 4 ימים לפני ולא 14 יום לפני. אם אני אסכם, אני יודע שזה קצת קשה למאזינים לקלוט, מכיוון שחולים התסמינים הם גם מדביקים פחות, וגם הסיכוי שהם יהיו חיוביים בבדיקה, בין אם הם בדגירה לקראת פיתוח תסמינים, ובוודאי ובוודאי אם לעולם לא יפתחו תסמינים וישארו התסמינים כמו כל החולים הצעירים, הסיכוי שהם יהיו חיוביים בבדיקה ושהמגעים יהיו חיוביים הוא קטן. ולכן במחיר סיכון קטן ביותר החליטה המדינה אחרי התייעצות עם מומחים לקצר או להוריד את מספר האנשים שיכנסו לבידוד על ידי קיצור התקופה כן. של בדיקה לאחור למגעים של חולים התסמינים. אני מקווה שהצלחתי להעביר את התסמינים. כן, אז אני אחלץ מהדברים שלך איזושהי תמצית. יש בסיס מדעי לצמצום הימים, זה לא רק עניין הקשור בניסיון להוריד את הלחץ מהחוקרים האפידמיולוגיים. יש בסיס מדעי שאומר שהסיפור הזה רצוי. נכון. אז יכול להיות שיהיה במחיר של הדבקות, אבל כנראה מעטות ובשוליים. מצד שני, להכניס עשרות אלפי אנשים, כמו שעשינו בשבועות האחרונים, לבידוד שחלקם כנראה לעולם לא ידבקו ולעולם לא ידביקו, זה מכה קשה מאוד למשק. ובדילמה הנצחית שלנו בין הבריאות לבין המשק,
פה המשק מנצח והמחיר הבריאותי כנראה יהיה לא קיים עד זניח. אז תגיד, בעצם העובדה שבא שר הבריאות ופתח את הבדיקות כמעט לכולם, אז מה אנחנו יכולים להבין מזה? שזה היה, אני חלילה לא אומר פופוליזם, אלא זה הייתה פתיחה עם יד קלה מדי על ההדק? אולי מה שגרסה סדצקי כל הזמן היה נכון לצמצם את זה? לא, ממש לא. קודם כל, אנחנו לומדים ארצות אחרות. בארצות אחרות, ככל שבדקו יותר, הצליחו יותר לקטוע את שרשרות ההדבקה, ולכן היו להם פחות חולים מאומתים מדביקים. אין ספק שהמדיניות צריכה להיות הרבה בדיקות, הרבה בדיקות. היא צריכה להתרכז בחולים תסמיניים ובמגעים של חולים תסמיניים, בהיקף שעליו דיברנו בדקות האחרונות. כלומר, לא ללכת 14 יום אחורה, דרך אגב, שבדרך כלל חולה שמפתח תסמינים לא זוכר ולא יכול לדעת מי היה בדיוק. הוכחנו שמספיק בטוח ללכת הרבה פחות מ-14 ימים אחורה, אבל אין ספק שבדיקות המוניות הן חובה, צריך להתרכז בקבוצת סיכון. כלומר, ואם אני... תראה מה שקורה בבתי אבות. מספר המאושפזים בגל הזה מבתי אבות הוא זניח. איך אתה מסביר את זה, אגב? המכה שהייתה לנו בגל הראשון. זהו, זה באמת רציתי לשאול אותך על זה. מגן אבות ואימהות, פרופסור מימון, בהתחלה פרופסור גמזו, ללא ספק, מדיניות של בדיקות נרחבות ביותר של חולים התסמינים בבתי אבות, כי זו קבוצת סיכון גדולה מאוד. כלומר, אתה אומר, לא צריך חלילה לזלזל בעת תסמינים, רק לעשות את זה איפה שבאמת נזקק, ולא במקומות שהם לא יכולים להוות סכנה או סכנה מועטה. זה נכון. להתרכז במקומות שהם בסיכון גבוה, ובמגעים של חולים מאומתים שהולכים אחורה, בין אם יש תסמינים, בין אם אין תסמינים, תקופה הרבה יותר קצרה מה שהלכו בעבר. תגיד, אז אנחנו בגל שני כי לא בדקו אסימפטומטיים עד היום, או שעכשיו יש לנו יותר מדי אסימפטומטיים? לא, אנחנו בגל שני לדעתי, וצריך לזכור שהגל השני הזה שונה בינתיים מהגל הראשון, אתם בוודאי שומעים שהמומחים נחלקים ביניהם, בין אלה שחושבים שזה יהיה כמו הגל הראשון מבחינת חומרת המחלה, וזה רק עניין של זמן, לבין אחרים, ואני נמנה עליהם, שחושבים שסוג התחלואה פה הוא שונה לגמרי. אנחנו רואים גם מספרים נמוכים יותר, אבל בעיקר הקשים הם פחות קשים, ואין כמעט מונשמים. וזה שילוב של גורמים, חלקם ודאיים, למשל שקבוצות הסיכון נשמרות יותר, הסברתי כבר את עניין בתי אבות, אני חושב שכל אדם מבוגר ועם מחלות רקע, היום נשמר הרבה יותר, הציבור ממושמע יותר, יש לנו גם טיפולים, לא יעילים ב-100%, אבל היום כל חולה בינוני, מקבל את התרופה הסטרואידית דקסמטזון, ואנחנו יודעים מהמחקר באוקספורד, שזה הוריד 30% מהצורך להגיע להנשמה. אז רגע, אתה סבור ש-49 מונשמים זה מספר זניח? אני שואל ברצינות. לא, אני לא אמרתי שהוא זניח. לא, הוא קטן יותר. הוא עדיין שליש ממספר המונשמים בשיא הגל הקודם, ואני לא חושב שהוא יעלה בצורה מאוד משמעותית. כן. אני לא קורא לזה זניח. גם צריך לראות מי הם המונשמים. אני אתן לך דוגמה קיצונית, אמנם. כן. אחד מבתי החולים בארץ, הושפז בשבוע שעבר חולה, שהיה מונשם שנתיים בביתו. כן, היה על מכשיר הנשמה, כמובן, לא מסיבה של קורונה, שנתיים מסיבה של מחלת ריאות שהגיעה לסוף הדרך. הוא נדבק, כנראה מהנכד, והוא עכשיו מושפז במחלקת קורונה מונשם. זה אחד מ-49 מונשמים שלוודאי אין לייחס אותו לקורונה. כן. אבל הוא היוצא מן הכלל. יש גם חולים מונשמים שנמצאים בסכנת חיים. ההיקף והחומרה בינתיים לא מזכירים את הגל הראשון. אצלכם פתחתם את זה מחדש? את המחלקה? אנחנו מחדש, אבל בעוד בשיא המגפה, כן? בערב פסח, היו לנו 128 איש, מתוכם 17 מונשמים. אנחנו היום עם 33 אנשים ושני מונשמים. כן, אז שוב, האפוקליפטים אומרים, חכה שבוע, שבועיים, ואתה תראה בדיוק את המספרים של ערב פסח. האחרים אומרים, זה אופי אחר. אולי זה הקיץ, אולי זה הטיפול, אולי זה הקבוצות סיכון ששומרות עליהם. זו תחלואה פחות קשה באופן מהותי. לסיום, אצלכם מובילים מחקר דרך מכון הריאות על הקורונה. מהו המחקר והאם יש כבר אינדיקציות? כן, המחקר זה קצת מוקדם מדי לדבר על זה בצורה החלטית, אבל... המחשבה היא נורא מעניין. עורך המחקר הוא פרופסור גבריאל איזביצקי, הוא מנהל מחלקת הריאות שלנו, והוא אדם שלקח לו שבתון אחרי ספטמבר 11 בניו יורק, בשביל לעקוב אחרי נזקים כרוניים לריאות של הקבעים, של לוחמי האש שם, והוא מצא שחלקם במשך שנים, אחרי ששאפו השן וכביכול הבריאו, נשארו צלקות בריאות שלהם. הוא הגה רעיון דומה פה.
והתחיל לעקוב אחרי חולים שעברו דלקת ריאות של קורונה, בשביל לבדוק כמה הצטלקו הריאות וכמה נשאר נזק נותר לריאות. Mm-hmm. צריך לזכור, הוא עקב אחרי חולים שעברו את זה בחודש, חודשיים האחרונים, כי אין לנו יותר. ושם הוא ראה באמת עיכוב בהבראה שלהם. האם נשארו להם צלקות לכל החיים, האם תהיה פגיעה ריאתית באלה שעברו דלקת ריאות מקורונה, עדיין מוקדם לקבוע. זה המחקר, אבל הוא יימשך ויעקבו אחריהם. אם 6 חודשים אחרי המחלה החריפה ימצאו צלקות בריאות, אז יהיו לו תימוכים לתזה הסיסית שלו, שגם הוא עצמו עדיין מסכים שעדיין לא הוכחה. כן. תודה רבה לך, פרופסור לוי. תודה. כל טוב ובוקר טוב. בוקר טוב. ציוץ של רונן צור, מי שהוביל את הקמפיין בין היתר של כחול לבן, מצייץ הלילה באחת בתום ההפגנה, נתניהו מאבד שליטה עם רווח של עשרות תווים עד שהוא מגיע למשפט הבא, ואז הוא כותב, נתניהו דוחף לסגר כללי. תעשו עם זה מה שאתם מבינים בינתיים. אבל בהקשר של סגרים, שהם כנראה פחות כלליים, אלא יותר ספציפיים בשלב הזה, אנחנו משוחחים איתך, הראל שוהם, חבר מועצת העיר רמלה, שלום. שלום, בוקר טוב. בוקר טוב. אז מיום שישי בצהריים רמלה, הרבה יותר נוח לי לומר רמלה, סליחה, אמא שלי מלוד, אני מכיר היטב את האזור, רמלה. יש סגר ברמלה החל מיום שישי, על אילו שכונות, מה כוללות ההנחיות? כן, זה נכון, באמת, יש סגר, אולם לא סגר מלא, מדובר בסגר חלקי, על שכונת עמישב ברמלה, אוקיי? העניין זה לא הסגר. אז הסגר התחיל בעצם ביום שישי, מיום שישי משעה 1, הוא נמשך עד היום, כנראה הוא יימשך במהלך כל השבוע הקרוב. אבל אנחנו, אני לא תושב השכונה, אני חבר מועצת העיר, כמו שהצגת אותי. כן. אני רוצה להביא לפה קצת את התחושות תושבים בדקות הספורות. בסדר? במשך חודשים בעצם העירייה מצהירה שאנחנו, רמלה, זה העיר הכי ירוקה שיש. בסדר? למרות שהיו פרסומים גם בערוצי הטלוויזיה והתקשורת, התעקשו בעירייה שאין תחלואת קורונה משמעותית ברמלה. יום רביעי בשעה 1:30 בלילה, בואו ננסה לחשוב על קצת על ההורים, כרם ביום בעיר, ראש העיר מיוזמתו מודיע על סגר החל ממחורת בשעה 12 בתוריים. איזה נתונים, איזה פורום התקבלה החלטה, האם זה עבר ועדת שרים? לא ולא ולא. רק שתבינו, שום אכיפה. סגר זה יפה מאוד, יד קלה על ההדק, אבל שום אכיפה לא נעשתה לפני. בטח שלא בשכונה, אני מניח... כלומר, מה שאתה אומר לי, אם אני מבין אותך, קפצו מיד לסגר, במקום לעשות שלבים של הסברה, ואז אכיפה, ואז... אנחנו ביקשנו, זה נכון מאוד מה שאתה אומר, אנחנו ביקשנו בעצם נתונים, דוחות, כמה דוחות על אי-עטיית מסכות, כמה ניידות הסתובבו, כמה איסורים על... כמה דוחות על התקהלויות. לא נעשו שום צעדים מקדימים, בטח שלא בשכונה הזאת, שיכולים למנוע את הסגר. אבל רגע, הראל, תאר לך שיש באמת, והעיר שלכם הפכה לפחות לפי הנתונים של משרד הבריאות לעיר אדומה. אז מה, אז עכשיו זה הזמן לעשות אכיפה וסגר? יכול להיות שאתה צודק בטיעונים שלך, אבל אולי עדיף לעצור שנייה הכל, להוריד את השלטר ולהתחיל מכאן. אני מסכים. אני מסכים, וזה בעצם החלק השני של הדברים. בסדר? אנחנו לא מתנגדים לסגר. סגר זה מצוין. גם אנחנו רוצים לפתור את המגפה, בסדר? אבל א', שוויוניות ושקיפות. אוקיי, אנחנו כתושבים, מגיע לנו לקבל את הנתונים, מגיע לנו לראות איזה אזורים מקפי תחלואה, כדי שאנחנו נוכל להיזהר ולהישמר, בסדר? ערים אחרות שהיו להם מקפי תחלואה לא פחות גדולים, לא נסגרו. יש ערים שלמות, בסדר? אני יכול לצאת את רעננה, יש עוד כמה ערים, אפשר לראות בנתוני משרד הבריאות. אבל חוץ מזה, ההוראות לא היו ברורות. בסדר, מה זה אומר סגר? מה זה אומר סגר? בפועל, ביום שבת, הסגר קילוצים יום שישי בשעה 1, בפועל ביום שבת אין סגר ואין כלום. מעבר חופשי לשכונה וממנה, אין דוחות על עטיית מסכות, יש כמה דברים פשוט מצחיקים שעוברים ליד הפקחים והשוטרים, ופשוט אין שום אכיפה על נושא של מסכות. וככה אפשר להמשיך עם הסגר הזה עוד שבוע ועוד שבועיים, בסוף מי שנפגע זה בעצם התושבים שאולי יש להם מגבלות על יציאה לעבודה, ומעונות שלא פתוחים ומוסדות חינוך. בסדר, אפשר לסגור, אנחנו לא נגד לסגור, אבל יש את התהליך המוקדם, המקדים שלפני. ולגבי הסגר, ההוראות צריכות להיות ברורות. אני אומר את זה עוד פעם, ברמה של רמלה, אני מניח ש... מה לא ברור בהוראות עכשיו? ההוראות לא ברורות. אנחנו למשל עד יום שישי בצהריים, לא ידענו מה זה משמעות של סגר. אגב, גם עכשיו לא יודעים מה משמעות של סגר, כן? הוראות לא ברורות. היית יכול לפגוש תושבים מהלך שבת שלא מבינים בכלל שמדובר בסגר. צריך להבין. השכונה הזאת מדובר בשכונה שהיא מעורבת, יהודים וערבים. אוקיי, חלק ניכר מהאוכלוסייה לא הבין את הוראות הסגר. אני יודע, אני הייתי 10 פעמים בתוך השכונה,
ממנה ויצאתי ממנה, אנשים לא הבינו את הוראות הסגר. אנשים צריכים לדעת המשמעות כדי לדעת להישמר. מוסדות חינוך, מעונות, בתי כנסת, לאיזה צורך יציאות מותרות. אם אתה לא מנחה את, את התושבים בצורה טובה, הסגר לא יהיה אפקטיבי. בסדר? אנחנו רוצים להוריד את ההדבקה, רוצים להוריד את זה. אגב, עוד איזה קטע מצחיק, שלפי הנתונים שהיום מפורסמים משרד הבריאות, הסגר שנעשה, הסגר החלקי שנעשה, עוד פעם, אני לא רואה את כל התמונה, אבל לפי הנתונים מאתר משרד הבריאות, הסגר החלקי שנעשה, בעצם רחובות שנסגרו היו בלי חולי קורונה. זה מדהים. אם הייתי יכול לזה, הייתי יכול... כלומר, סגר רחובות שאין בהם חולי קורונה בעצם. סגר רחובות שאין בהם חולי קורונה. לעומת רחובות אחרים שיש בהם. כאילו, בסוף זה צריך להיות סיכון של כל המערכות. אני אומר את זה גם ברמה הארצית, גם ברמה של משרד הבריאות. תגיד, אחרי ההודעה לסגר, אתה פרסמת בחשבון הפייסבוק שלך שאתה מקים מערך מתנדבים. מה זה אומר? זה לא קשור. אנחנו, יש לנו מערך מתנדבים, שאנחנו בעצם, המערך מתנדבים זה פועל במערך כל השנה, הוא התחזק מאוד בתקופת הקורונה, זה מה שנקרא ניוד של מנות מזון, מי שצריך תרופות, אז אנחנו, יש לנו מערך מתנדבים מאוד מאוד גדול, שיכול לעזור גם בנושא הזה, משלוחים, הביתה, כל מי שצריך, בודדים ומשפחות. אוקיי, עכשיו שיש את הסגר, ובעצם זה מקבל מה שנקרא משנה תוקף, אוקיי, ולמעשה כל מי שהיה, היינו כמה פניות ביום שישי בצהריים, וזה ממשיך גם עכשיו, של תושבים שהם אולי קצת קשישים ומוגבלים, שלא יכולים, מה שנקרא, לצאת ולעבור, בעצם יש לנו מערך מתנדבים מאוד מאוד גדול, שמביא את הדברים. אוקיי, המערך מתנדבים הזה כמובן הוקם בסיוע של הגרעין התורני ברמלה, שפועל במהלך כל השנה, גם בתמחוי וגם... גם מפעיל בתמחוי וגם מערך מתנדבים שעוזר לאוכלוסייה. הראל שוהם, תודה רבה. תודה רבה לכם. הרבה בריאות. תמשיכם טוב. עכשיו אלייך לילך ספיר, הבעלים של הפיקוק ושל עוד מקומות, כמו סחקי וכו', ראש מתי מאבק המסעדות, שלום. בוקר טוב לכם. בוקר טוב. סכמי לנו את החוויה אתמול. אני אגיד את זה ככה. אם לא היינו מארגנים את ההפגנה הזו, השטח כל כך בוער שמה שהיה קורה ברחובות, לולא האפשרות הזו לבוא ולהביע את מה שהם מרגישים, היה איום ונורא. ועם ממשלת ישראל כולה, על ימניה ושמאליה, לא תיקח ברצינות את העזרה ולא תבין שזה מה שהעם מרגיש. תבין שאנחנו בארבעה ימים, כי ברביעי בבוקר החלטנו להרים את ההפגנה הזו. אנחנו בארבעה ימים הצלחנו להביא כמעט 100,000 איש. זה נחמד שהתקשורת מנסה לקרוא לזה 10,000, חלקם כבר הבינו. 100,000 איש יצאו מהבית כשיש עשרות אלפי כאלה שרצו לבוא. אגב, איך את יודעת להגיד 100,000? יש לך איזשהו מנגנון לספירה? יש מנגנוני ספירה, אני יכולה להגיד לך שערוץ אחד למשל דיווחו שזה היה מעל 80,000. ואני יכולה להגיד יותר מזה ש... רוב רובם של האנשים הגיעו ללא טלפונים ניידים אתמול. כדי שלא יעקנו אותם. בדיוק. כי אחד הדרכים זה, אתה יודע, כשנמצאים 100,000 איש במקום אחד, אז יכול להיות מישהו אחד, חס וחלילה, שחולה ומגלים את זה אחר כך, ואולי ידביק 10 אנשים מסביב, אבל מה שעלול לקרות זה שהם יכניסו 100,000 מסביב. אז אנשים עשו את הבחירה שלהם, אבל זה... כן, אבל זה אומר שאנשים אולי היו חולים, אבל אילך, תגידי, אמרת קודם שאם לא הייתם מארגנים את ההפגנה, השטח היה בוער וזה היה מגיע לכדי משהו, אבל זה הגיע לכדי משהו. למה זה הגיע למצב של ניפוץ שימשה ואלימות? זה מצער מאוד, זה מצער מאוד שנקטו באלימות. אנחנו קראנו, ולכן גם לאורך כל ההפגנה לא הייתה אלימות אחת, לא הייתה אלימות נגד שוטרים, לא הייתה אלימות נגד התקשורת, ודיברנו על זה באופן מאוד מסודר עם כל מי שיכולנו בכל אמצעי. יש קמץ קטן של אנשים שאגב, עד שהגיעו רובם, עד שהגיעו לקצה של רוטשילד אלנבי מהשידורים החיים שראיתי, הכל היה מחאה לגיטימית ולמופת. מה שאני אומרת, והדברתי את זה לראש הממשלה בשיחה שהייתי איתו ביום שלישי, השטח בוער כי מתעלמים ממנו בגסות ונותנים דוגמה אישית מזעזעת וחושבים שאפשר to get away with it ואי אפשר.
אז אתמול היו 100,000 איש זועמים בכיכר שבחרו להביע את הזעם שלהם בדרך לגיטימית ובדרך של מחאה. מה היה דרך הלגיטימית? המחאה בכיכר, לא ניפוץ השמשה. המחאה בכיכר, זה משנה. אבל איפה, תראי, יש הרבה בעיות עם הדוגמה האישית של המנהיגים, וזה נכון וזה לא חדש. אני שואל את עצמי, האם התוכניות הללו שהוצגו, הן לא תוכניות שיכולות לפתור את הבעיה, או לפחות להוות התקדמות? האם הן עדיין דורשות מחאה כזאת? התוכניות האלה זה מעט מדי, מאוחר מדי. אנחנו הסברנו לביבי, ביום חמישי כסף בבנק. ביבי כאילו הסביר את זה גם לפקידים שלו, וגם האשים אותם בזה תוך כדי. אבל זה לא קרה. אנשים לא קיבלו פה כסף ממרץ. אנשים שזכאים לא קיבלו כסף ממרץ. כמה זמן נראה לכם שאפשר להתעלם מזה? כן. ועדיין, לילך, למרות המטרה המוצדקת של ההפגנה שלכם, כי אף אחד לא יכול לשפוט אנשים שרעבים ללחם או לפחות לחיים בכבוד, גם אם לחם יש לחלקם ולאחרים אנחנו יודעים שאין. אז אמרת שהגיעו אנשים בלי טלפונים כדי שלא יעקנו. את ראית שמירה על ההנחיות חוץ מאולי מסכות פה ושם? זה נראה צפוף מדי, זה נראה כמו הפגנות גדולות. אז אני רוצה להגיד לך משהו. אנחנו החלטנו המארגנים שאנחנו רק מוציאי הדרך של ההפגנה הזו, ובמהלך ההפגנה אנחנו לא עולים על הבמה, ואנחנו מפוזרים כולנו בין הקהל, כמפגינים רגילים, וכדי גם להשגיח על הסדר. היה סדר מופתי. 90% מהאנשים היו עם מסכות. ושמרו שני מטר אחד מהשני? זה נראה מאוד צפוף. שנייה, ושמרו על מרחקים. ואני יכולה לשלוח לך סרטונים שאני צילמתי, שאפילו קצת התבאסתי שזה נראה ריק, כי כל אחד מאיפה שהוא עמד, אם לא צילמת מלמעלה, אם אין לך רחפן, כן? והרחפנים ראו את הכמות הפסיכית של האנשים. אנשים שמרו והיו עם מסכות. ותשמע, אפשר להגיד הרבה דברים כדי להתעלם ממה שההפגנה הזו... לא, אנחנו לא מתעלמים, אנחנו נותנים לך להביע בדיוק את הכל. אתם לא נגד, אני רוצה לענות לכאלה שכן. עפו עלינו הימנים שזו הייתה הפגנה שמאלנית. עפו עלינו השמאלנים שזו הייתה הפגנה ימנית. וגם אחמד טיבי, שאין ערבי במפגינים, בנועמים. היה, אגב, ערבים רבים שלקחו חלק בעניין הזה. לא בנועמים. לא בנועמים, שנייה, בסדר, אני אתייחס לזה תכף. אפשר להאשים אותנו שקיבלנו מימון, ברור, אשמנו שקיבלנו מימון מהצד הזה או מהצד הזה. אפשר לעשות, אגב, לא קיבלנו, מימנו את זה בעצמנו לגמרי, כל אחד תרם כמיטב יכולתו ואספנו את הכסף. עוד חסר לנו קצת, מי שיכול, שימשיך לתרום. אפשר להגיד הרבה דברים. אנשים הגיעו להפגנה הזו למרות שהם חששו להידבק. כי הם חששו יותר מלהיות רעבים. הם חששו יותר מלהרגיש שלא רואים אותם. והרבה מהאנשים שהיו אתמול, הם אנשים שהסיבה שהם לא רעבים זה כי הם חסכו לעצמם כסף בצד, אבל הם באו בשם אנשים רעבים שלא מעיזים לצאת מהבית. אבל לילך, הדבקה כזאת יכולה להביא לסגר שימוטט גם את מי שעוד איך שהוא עומד על הרגליים. ההפגנה הזו היא לא מה שתביא לסגר, אוקיי? יכול להיות, בהחלט יכול להיות שיגידו שההפגנה הזו היא מה שיביא לסגר. אנחנו נראה את החקירות האפידמיולוגיות בעוד שבועיים, נקווה שלא נזדקק. מה שאנחנו נראה זה שאנשים באים ואומרים שזה מה שהביא לסגר. כמו שאנשים באים ואומרים שישיבה בחוץ, במסעדות, שיש להם 400 מטר, ואם לא ישבו שם 30 איש, שזה המספר הכי מגוחך בעולם, זה מה שמביא לסגר. כמו שסגרו בריכות שחייה, כי זה מה שיביא לסגר, שהוכח בכל העולם שבן אדם אחד לא נדבק בבריכת שחייה. אז אתה יודע, יגידו הרבה דברים, יש פה מסר למדינת ישראל, סליחה, יש פה מסר לממשלת ישראל, אין שום דבר לא בסדר עם המדינה. את המדינה אנחנו אוהבים כולנו, המדינה היא זו שהייתה שם אתמול. יש כאן מסר לממשלת ישראל, אם אתם תמשיכו לחשוב שאתם יכולים to get away with it, אוקיי. יהיה הרבה יותר גרוע. לילך ספיר, תודה רבה לך. אגב, הפגנה גם בשבוע הבא? אם הם לא יבצעו את מה שהם אמרו ביום רביעי, אנחנו מרביעי לשבת יודעים לארגן. טוב, תודה רבה לך. תודה, ביי ביי. בואו נצטור להיסטוריה. מתחילים עם עיתון דבר, חודשיים אחרי הקמת המדינה. 12 ביולי 1948, זוכרים שדיברנו על רמלה ולוד וכל זה, אז הנה, לוד נכנעה אמש לצבא ההגנה לישראל, לוד הערבית, כן? כיבושים נוספים לצבאנו, במרכז, בדרום ובצפון, וכך הכותרת הראשית
של דבר, חודשיים לאחר הקמת המדינה, עדיין נמשכו הקרבות, גם לוד ורמלה לא היו דבר מובן מאליו. עכשיו שימו לב לסיפור הזה, אישה בישראל, כן, כך כתבו פעם בהודעה, אישה בישראל, המלווה הלאומי, חוסך דם בנייך ובנותייך, ומבצר עמדות, מגיש ציוד, מבעוד זמן ומונע אסון. המיליון האחרון של המלווה הלאומי מחכה לך, חתמי. מה ההודעה הזאת בעצם רוצה לומר? היא מבקשת גם מנשים לחתום ולתרום למלווה הלאומי. כן, כך זה היה, אפילו במלחמת שלום הגליל, היה מלווה. היית תורם, בין אם דרך המשכורת ובין אם באופן אחר, למלווה. אתה מלווה למדינה, ואז המדינה אמורה להחזיר לך את זה. איכשהו. אני לא יודע אם בריבית או לא בריבית, אבל כך זה היה. מלווה, כן? עשו מגביות מהסוג הזה. עכשיו, בואו נתמקד על העניין הזה, תראו. אנחנו אולי חושבים שלחם מחיטה מלאה ודברים כאלה זה עניין ניו אייג'י. לא, זה היה קיים ב-48. משמר הבריאות, זה כך נקרא המדור הזה בדבר, לחם חוקנו, ומה הם כותבים שם? לחם זה שאנו אוכלים, הוא לחם חוקנו יום-יום. והוא מדבר על כך שהוא בא למין תוהר ילדותנו עד זקנה ושיבה, ותראו כאן את המפרט התזונתי של לחם לבן, לחם מחיטה מלאה, לחם גרם. מה זה לחם גרם? גרם? זה מלשון אותו נזיר גרם שהמציא את הקמח שהוא קמח תזונתי, בערך כמו חיטה מלאה, ובארצות הברית עדיין קוראים לזה גרם קרקרס, כן? יש בהם סיבים תזונתיים בחמות ובאיכות גבוהה, ולחם דגן, שזה כל הלחמי שיפון ודברים מהסוג הזה, וזה הדוקטור נתן מלר כותב במשמר הבריאות של דבר, כן? והוא אומר, הלחם הלבן, מה? כן, זה קשה לקרוא קצת ברזולוציה כזאת, אבל אינו משאיר שום פסולת ואינו מגרה את המי הגס, ומשום כך הוא מביא לידי הצירות, הלחם הלבן, כן? במיוחד אצל אנשים בעלי קיבה מרושלת. כך נכתב אז במדור הבריאות של דבר. אז אם חשבתם שחיטה מלאה זה עניין שיש בו, אתם יודעים, דברים חדשניים, או דברים מהעשור האחרון, או משני העשורים האחרונים, לא. זה היה כאן תמיד. 8:30 עכשיו. בואו נעבור ליום במשכן.